ואנחנו רוצים לומר שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, חבר הכנסת יואל חסון מהתנועה, שלום לשניכם. שלום. בואו נזכר במה שנאמר אתמול ואז נמשיך. הערב אני חושף לפניכם שבמהלך החקירות נגדי דרשתי אימות עם עדי המדינה. רציתי להסתכל להם בעיניים ולהטיח בהם את האמת, ולכן הערב אני חוזר על הדרישה הזאת לאימות עם עדי המדינה. מצידי שהאימות הזה יהיה בשידור חי. חבר הכנסת אוחנה, נתחיל איתך. אני מניח שאתה מבין אלה שחושבים שנאום נתניהו היה דרמטי. אני מבין אלה שחושבים שהדרמטיות שבהצהרה הזו היא שלא חתירה אחר האמת יש בחקירה, אלא חתירה אחר ראשו של ראש הממשלה, משום שאני אומר את זה כעורך דין פלילי 10 שנים, כן. כקצין חקירות בכיר במצח לפני זה. אימות זה דבר אלמנטרי, כשאדם א' מתיח באדם ב' משהו, ואדם ב' אומר אתה שקרן, אומרים לו החוקרים בוא נעשה אימות, חותרים אחר האמת. עוד לא שמעתי מדוע במקרה הזה, בנסיבות הללו, לא ביצעו אימותים. זה דבר שהוא בלתי נתפס בחקירה בסדר גודל כזה, שמשפיעה על מדינה שלמה, שאומר נתניהו שקר מה שמעלילים עליי, אומרים לו לא, לא עושים אימות. אתה ציפית למשהו אחר כשנתניהו הכין את כולם להודעה דרמטית? לא, אני לצערי ידעתי שראש הממשלה עוד פעם יעשה שימוש גם באמצעי התקשורת וגם בציבור הישראלי כדי להפוך את הבחירות האלה לבחירות שקשורות אליו אישית. כאילו שהציבור איזה סוג של חבר מושבעים. במקום לבוא ולדבר על הנושאים האמיתיים שיש על הפרק, הביטחון בדרום, בצפון, על הנושא המדיני, על הנושא של הדמוקרטיה, ראש הממשלה מרסק את הדמוקרטיה. חבר הכנסת אוחנה, אתה שומע את הקולות מאז, מאתמול, שאומרים שזאת התערבות גסה בהליך המשפטי. הרי בסוף ראש הממשלה הקדים את הבחירות כדי שהיועץ המשפטי לממשלה לא יגיש עכשיו כתב אישום, כי אין מספיק זמן לשימוע, כך אומר נתניהו. קודם כל, ההתערבות הגסה היא הדדית. כלומר, יש פה התערבות גסה של המערכת המשפטית במערכת הבחירות, משום שלנהל חקירה זה בסדר. אבל להחליט לפני בחירות, לקיים הליך של שימוע, או להודיע על הליך של שימוע, מבלי שיש שום סיכוי, 0% סיכוי, אני קובע לקיים ולשמוע את השימוע ברצינות, משום שמדובר בכ-1,000 קלסרים. תראה, חשוד אולי יכול... שצריך לצלם ולהעתיק ולסווג ולסווג. חשוד אולי יכול לדרוש שימות, אבל לא חייבים לאפשר לו. זאת אומרת, אולי יש מספיק ראיות נגדו, ההקלטות, תמלילים, ולכן לא צריך שימות. זה טיעון נפסד שבבתי משפט פוסלים אותו. כי כשהמשטרה אומרת, לא, יש לנו מספיק ראיות, זאת אומרת, לא חיפשתם, לא נתתם צ'אנס לנחקר את יומו בחקירה הזו? מה, תמיד עכשיו, חייבים אימות? אם זו חקירה דלת אמצעים, אז אני מבין, אבל הרי השקיעו פה כל כך הרבה משאבים, אז מה היה קשה להם לעשות עוד אימות? אולי הם חששו שייצא מהאימות הזה משהו שמפריך את הטענות שלהם? ואולי אתה לא מודע לראיות ולעוצמה שלהם. חבר הכנסת חסון, תרצה להגיב? תראה, אני אומר שאני מסתכל באמת על הדברים, ואני חושב של הצופים ששומעים אותנו עכשיו ורואים אותנו, אומרים לעצמם, מה, על זה תהיה מערכת הבחירות הישראלית? לא, האם אנחנו עכשיו, בכל מערכת הבחירות הזאת, נקבל מדי כמה ימים הודעות דרמטיות של ראש הממשלה שידברו על עדי מדינה ועל התיקים שלו ועל התשובות שלו לחוקרים, והאם כן יש אימות או אין אימות? חברים, מערכת הבחירות, שנייה, אני רוצה לציין, מערכת הבחירות במדינת ישראל היא אמורה לעניין את אזרחי המדינה במובן הגדול של המילה. נושאים מדיניים, ביטחוניים, הדמוקרטיה הישראלית, הנושאים הכלכליים חברתיים, על זה אנחנו מדברים, על זה גם התנועה של ציפי לבני הולכת לדבר, על דברים אמיתיים. לא ניתן, ואני אומר את זה בצורה ברורה, ואני גם אני חבר ועדת הבחירות המרכזית, אורן, זה חשוב רגע להגיד את זה, ועדת הבחירות המרכזית של מדינת ישראל לא תאפשר לראש הממשלה להפוך את הבמה שלו לבמה תעמולה אישית שלו. זה נכון, נכון, מערכת לכל פוליטיקאי שמתמודד. שיהיה ברור, אנחנו מוכנים וערוכים להתמודד עם האופוזיציה בכל מישור מדיני, כלכלי, ביטחוני. יחסי החוץ של מדינת ישראל מעולם לא היו טובים יותר. הכלכלה בצמיחה, המשק בצמיחה, האבטלה בשפל, בכל נושא אנחנו הולכים לקחת אותם. אבל מי שבוכה כבר שנתיים מבוקר עד לילה, בי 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 זה הם, זה האופוזיציה. מתי שמעת את ציפי לבני מדברת על משהו אחר? חוץ מאשר ביבי ונתניהו, נתניהו וביבי. על מה ביבי דיבר אם לא על עצמו ועל החקירות שלו? רק על זה הוא מדבר. הוא לא מדבר על הביטחון. הוא לא מדבר על השלום. אם לשפוט לפי הסקרים, נראה שהעם יותר נוטה לכיוון שלנו, יואל. בוא נחכה ונראה. תודה רבה לשניכם. תודה לכם.